שלום לכולם. נציג לכם את הפרויקט שנעשה על ידי אליה לקנין ואריה לארי בהנחיית נתי דניאל. מטרת הפרויקט היא לבצע סגמנטציה ודיאגנוסטיקה לביופסיות של מטופלי מחלת EOE בעזרת AI. EOE היא מחלה כרונית דלקתית הפוגעת בוושט שנהייתה מוכרת בשנים האחרונות. הסימפטומים העיקריים שלה הם בחילות, הקאות, כאבים ותת תזונה. והטיפולים למחלה כיום לא הכי סימפטיים. מחלת ה-EOE מאופיינת בהצטברות של תאי דם לבנים מסוג איזונופילים בוושט. על מנת לאבחן את המחלה, הפתולוגים משתמשים בשיטת הפק, בו הם סופרים את האיזונופילים בשדה ראייה מסוים, ומטופל עם פק מעל 15 מסווג כחולה. כיום, הפתולוגים מבצעים את הדיאגנוסטיקה על סריקות של ביופסיות. הבעיה היא שלרוב יש להם עומס של עבודה. כדי לעזור להם, אנחנו מציעים פתרון בו מערכת בינה מלאכותית תוכל לתעדף את הביופסיות על פי ציון. בנוסף, המערכת תוכל להסב את תשומת ליבם של הפתולוגים לאזורים חשובים בביופסיה. מטרה ראשונית של הפרויקט היא לממש מודל שיבצע סגמנטציה ויסמן על הביופסיה את שני הפיצ'רים העיקריים של המחלה, שהן איזונופילים עם ובלי גרעין. בהמשך, המערכת תחקור את הביופסיה מתוך מטרה להשיג דיוק גבוה ולחסוך זמן. אתגר מרכזי של פרויקט מסוג זה הוא הממדים העצומים של הביופסיות, שיכולות להגיע לרזולוציות של מאות אלפי פיקסלים בריבוע, בניגוד לדאטה סטים מוכרים שבהם הרזולוציות קטנות בהרבה. אתגר נוסף הוא המחסור בדאטה מתויג שרק פתולוגים מומחים יכולים לתייג. אז איך מימשנו מודל שאוכל לבצע סגמנטציה? בשלב הראשוני, לקחנו 23 סריקות של ביופסיות מהוושט. חילקנו אותן למעל 10,000 פאצ'ים בגודל 1,200 על 1,200 פיקסלים. שלחנו את התמונות לפתולוגים מבית חולים בסינצנטי כדי שיבצעו אנוטציות ויסמנו על התמונות את הפיצ'רים המיוחדים למחלה. לאחר מכן, לקחנו את הדאטה סט וחילקנו לשני סטים. בעזרת הטרנינג סט, אימנו מודל Deep Learning מסוג Unit++, שהכריעו תוספות שמימשנו. בעזרת ה-Validation Set, הערכנו את המודל עם דאטה שהוא לא ראה לפני כן. אפשר לראות ויזואלית את איכויות מודל הסגמנטציה על דוגמאות מסט הוולידציה. בצד שמאל אפשר לראות את ה-Ground Truth שהפתולוגים סימנו ובצד ימין את החיזוי של המודל. כאשר בצבע הירוק מסומן EOS Intact, בעל הגרעין, ובאדום EOS Not Intact, ללא גרעין. מבחינה כמותית ניתן לראות גם את איכות התוצאות עבור המטריקות השונות, כאשר כושר המדד הידוע IOU הינו 93%. לאחר ביצוע הסגמנטציה הלוקלית, חישבנו את הפק באמצעות ספירת הפיצ'רים בדומה לפעולת הפתולוגים, וכאשר השווינו את הפק של המודל בציר ה-X מול הפק של הפתולוגים בציר ה-Y, קיבלנו תוצאות מאוד דומות, כך שבאופן גורף הנקודות מפוזרות סביב האלכסון הראשי עם R-square של 0.971. בשלב הבא הפעלנו את הטרשולד של ה-15 על הפק בדומה לפתולוגים, כדי לבצע קלסיפיקציה ולחזות האם מדובר על פאץ' של חולה או של בריא, וקיבלנו דיוק חיזוי של 98.5%. כאמור, כל התוצאות שראינו היו לוקליות עבור פאץ'ים מקומיים. המטרה שלנו היא לעזור לפתולוגים בניתוח הביופסיות השלמות הגדולות. אך לפני כן, כדאי להבין את דרך פעולת הפתולוגים בתהליך הדיאגנוסטיקה. הפתולוגים מסתכלים דרך מסך בעל שדה ראייה מסוים, סורקים את הביופסיה וסופרים את הפיצ'רים באזורים השונים תחת אותו שדה ראייה. תוצאות הפק של הביופסיה היא התוצאה המקסימלית המתקבלת. אז כדי לבצע דיאגנוסטיקה גלובלית על הביופסיה, השתמשנו במודל הסגמנטציה הלוקלית. בשלב הראשון חילקנו את הסריקות הגדולות של הביופסיות לפאצ'ים. ביצענו סגמנטציה עליהם ולאחר מכן סרקנו את הביופסיה המסוגמנטת כדי לחשב את הפק המקסימלי. והשווינו את התוצאות עם התוצאות הפתולוגיים. למעשה, כחלק מתהליך הסריקה שהמערכת מבצעת, היא לא רק מחזירה את הפק המקסימלי בהתאם לפעולת הפתולוגיים, היא גם מחזירה את תוצאת הפק בכל אזור, כך שהפתולוגיים יכולים לעזר בכך כדי לראות את התפלגות הפק במרחב. כאן ניתן לראות דוגמה לתוצאה עבור חישוב פק על ידי המערכת. אפשר לראות את הרזולוציה של האזור בביופסיה בו נמצא הפק המקסימלי, ביחס לרזולוציה הגדולה של הביופסיה המלאה. לאחר השוואת תוצאות הפק הגלובליות של המערכת מול תוצאות הפתולוגים והפעלת טרשולד של 15 עבור קלסיפיקציה של הביופסיה השלמה,
קיבלנו דיוק של 94.8%. מבחינת הישגי הפרויקט, מימשנו מערכת מקצה לקצה שמסמנת את האזורים הרלוונטיים בביופסיה, מחשבת את חומרת המחלה ומסווגת את המטופלים לחולים ובריאים. המערכת שמומשה נחשבת ל-State of the Art בתחום זה, עם IOU של 93% וקלסיפיקציה ששיפרה כ-10% מה-State of the Art הקודם. במהלך הפרויקט היה שיתוף פעולה מוצלח עם פתולוגים מהטופ העולמי בתחום ה-EOE מבית חולים בסינסינטי. מאמר ראשוני עלה לארכייב ובהמשך לג'ורנל. תודה.